בסדר. סיפור מרד בר כוכבא. בימים ההם שלטו הרומאים בארץ ישראל. הם הרסו את ירושלים ואפילו שרפו את בית המקדש. אבל איך הגיבו בני ישראל? הם היו עצובים מאוד. החכמים ניסו לעודד את העם. הם לימדו תורה בסתר מבלי שהרומאים יראו אותם. אבל צריך עוד, זה לא מספיק. נכון, אז היהודים החליטו למרוד ולהילחם על ארץ ישראל. בראש המרד עמדו בר כוכבא ורבי עקיבא. רבי עקיבא קרא לכל תלמידיו להצטרף לצבא של בר כוכבא להילחם ברומאים, כדי לקרוא לכל הלוחמים שנמצאים רחוק. הם הדליקו מדורות. נו, מה קרה? לפי האגדה מתו בקרבות 12,000 זוגות של תלמידים שהיו לרבי עקיבא. אז מדוע אנחנו חוגגים? ביום ה-33 לספירת העומר ניצחו המורדים היהודים באחד הקרבות נגד הרומאים. כך נקבע יום חג לל"ג בעומר. איך הסתיים כל העניין? הצבא הרומי היה אכזרי מאוד. רבים מבני ישראל נהרגו. גם רבי עקיבא מת בכלא, והחלום לשחרר את ארץ ישראל מהרומאים לא התרחש.